130. שלום, אני בית. עבד אברהם ורבקה. ואברהם זקן, בא בימים. ויהוה ברך את אברהם בכל. ויאמר אברהם אל עבדו, שים נא ידך תחת ירחי. הישבעה ביהוה אלוהי השמיים ואלוהי הארץ, אשר לא תיקח אישה לבני מבנות הכנעני, אשר אנוכי יושב בקרבו. כי אל ארצי תלך, ולקחת אישה לבני ליצחק. יהוה אלוהי השמיים, אשר לקחני מבית אבי, ואשר דיבר לי, ואשר נשבע לי לאמור, לזרעך אתן את הארץ הזאת, הוא ישלח מלאכו לפניך, ולקחת אישה לבני משם. וישם העבד את ידו תחת ירך אברהם אדוניו, וישבע לו על הדבר הזה. ויקח העבד 10 גמלים מגמלי אדוניו, וילך וכל טוב אדוניו בידו. מה זה טוב? כלים טובים. כלי כסף, כלי זהב, בגדים, טוב. ויקח העבד 10 גמלים מגמלי אדוניו, וילך וכל טוב אדוניו בידו. ויקום וילך אל ארם נהריים, אל עיר נחור. נחור, אחי אברהם. הם אחים. אברהם ונחור. ויהי בערב, ויבוא אל באר המים אשר מחוץ לעיר. ויאמר, יהוה אלוהי אדוני אברהם, עשה חסד עם אדוני אברהם. הנה אנוכי עומד על עין המים, ובנות אנשי העיר יוצאות אל הבאר. עין המים? מה זה עין המים? זאת עין. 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 מקום אשר מים יוצאים משם מן הארץ. עין. עין המים. עין המים. עין. הנערות שותות מעין המים. הנערות שותות מעין המים. אני שותה מן העין. אני שותה מעין המים. ויהי בערב, ויבוא אל באר המים אשר מחוץ לעיר. ויאמר, יהוה אלוהי אדוני אברהם, עשה חסד עם אדוני אברהם. הנה אנוכי עומד על עין המים, ובנות אנשי העיר יוצאות אל הבאר. והיה הנערה אשר אומר אליה, השקיני נא מעט מים מקדך ואשתה, ואמרה, שתה, וגם גמליך אשקה,
هي تهيه لإشا ليצחק. هشكينينا أشكي. אלה מהפועל הישקע. הישקע. והיה הנערה אשר אומר אליה, השקיני נא מעט מים מקדך ואשתה. ואמרה, שתה וגם גמליך אשקה. היא תהיה לאישה ליצחק. ובה אדע כי עשית חסד עם אדוני. וישא עיניו, והנה רבקה יוצאת. והיא בת בתואל, בן נחור, אחי אברהם. וחדה על שכמה. והנערה טובת מראה מאוד, בתולה, ואיש לא ידעה. בתולה, אישה אשר לא ידע אותה איש. בתולה, אין לה איש. לא ידע אותה איש. היא בתולה. והנערה טובת מראה מאוד. בתולה, ואיש לא ידעה. איש לא ידע אותה, לא ידעה. והנערה טובת מראה מאוד, בתולה ואיש לא ידעה. ותרד העינה, ותמלא חדה, ותעל. וירוץ העבד לקראתה, ויאמר, השקיני נא מעט מים מקדך. ותאמר, שתה אדוני. ותורד קדח על ידה, ותשקהו. ותאמר, גם לגמליך אשאב. אשאב? שאב. מה הפועל הזה? שאב. האיש שאב מים. שאב. מה עשה האיש? הוא שאב. הוא שאב מים. שאב. מה האיש עושה? הוא שואב מים. מה עשה האיש? הוא שאב מים מן הבאר. האיש שואב לשורו. האיש שואב לשורו. הנשים שואבות מים לצון. הנשים שואבות מים לצון. הנשים שואבות לצון. הנשים שואבות לצון. וישאבו הנערים מן הבאר.
וימלאו חדים. ויסעו את המים אל המחנה. ותאמר, גם לגמליך אשאב. ותרוץ עוד אל הבאר. ותשאב לכל גמליו. ויקח האיש נזם זהב ושני צמידים על ידיה. מה זה נזם? מה אלה צמידים? זה נזם. נזם. נזם באפה. נזם. אלה נזמים. נזמים. נזמי זהב. נזמים. יש לאישה נזם. יש לאיש נזמים. יש נזמים באוזני הנערה. יש נזמים באוזניה. אלה צמידים. צמידים. צמידים על ידי הנערה. צמידים רבים. זה צמיד. צמיד. צמידים. ארבעה צמידים. צמידים על ידי האישה. צמידים רבים. הנערה שמה צמידים על ידיה. הנערה שמה צמידים על ידיה. נזמים, צמיד. לנערה נזמים וצמידים. ויקח האיש נזם זהב ושני צמידים על ידיה. ויאמר, בת מי את? הגידי נא לי. היש בית אביך מקום לנו? ותאמר אליו, בת בתואל אנוכי, בן מלכה אשר ילדה לנחור. ותאמר אליו, גם תבן רב עמנו, גם מקום. מה זה תבן? זה תבן. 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 בידי האישה. תבן. בידי האישה. פרעה לא נתן תבן לבני ישראל. האישה נושאת תבן על ראשה. האישה נושאת תבן. הנשים נושאות תבן. הנשים מעלות תבן אל ראש ההר. הנשים מעלות תבן אל ראש ההר.
האיש נותן תבן לסוסו. האיש נותן תבן לסוסו. הבקר אוכל תבן. הבקר אוכל תבן. ותאמר אליו, בת בתואל אנוכי, בן מילכה אשר ילדה לנחור. ותאמר אליו, גם תבן רב עמנו, גם מקום. וישתחו האיש ליהוה. ויאמר, ברוך יהוה אלוהי אדוני אברהם, אשר עשה חסד ואמת עם אדוני. ותרוץ הנערה, ותגד לבית אמה כדברים האלה. ולרבקה אח, ושמו לבן. ויר לבן את הנזם ואת הצמידים על ידי אחותו. וישמע את דברי רבקה אחותו לאמור, כה דיבר אלי האיש. וירוץ לבן אל האיש החוצה אל העין. ויאמר, בוא ברוך יהוה, למה תעמוד בחוץ? ויבוא האיש הביתה, ויתן תבן לגמלים. מה תעשה רבקה? התלך עם עבד אברהם? נראה בשיעור הבא. שלום.